70 שנה במכונית אני נוסע ומביט על מה היה ומה נהיה ואיך נפשי עוד המיה מהמצדה של הזריחות ירושלים בסליחות בחוף כנרת כזו ב-59 שנים להולדתו של חוזה המדינה דוקטור בנימין זאב הרצל ו-70 שנה להעלאת עצמותיו וגבורתו בשנית כאן בהר הרצל בירושלים בירת מדינת ישראל. זה מרגש, מרגש. סיפור של ישראל כאן זה לב ואותך לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המנגינות שבט אחים ואחיות. עכשיו תורכם להמשיך את העבודה של הפיכת חלומות גדולים למעשים עצומים, להפיח רוח חיים בעצמותיו של הרצל. מה שתיקחו מכאן היום ישבש אתכם לעוד הרבה הרבה זמן בנתיב חייכם ובכל דרך שתבחרו לתרום למדינה הזאת. אני רוצה שיכבדו אותי כיהודי. אני הסולטן, מאיפה אני אבין אחרי את כל הדין הרי זהב? איך אמרת לי בתחילת השיחה פה היום? אם תרסו, אין זו אגדה. אני רק רציתי להיות ראש עיר של תל אביב, אבל הם לא נתנו לי. יקירתי, זה אגדה. ניגון עתיק שמחבר. כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים המנגינות. אני לוקח את כוח הרצון של הרצל להתמיד במטרה. היה כיף מאוד ונהנו מן כל רגע, והמדריכות פה מדהימות. היום היה מעורר השראה ונותן תקווה לעתיד טוב יותר. פרחים המנגינות.